לא יודע, על איזה... וזה כתובת לשמוע אותנו, דייזי רדיו נט, והערב יהיו כאן המון הרכבים ואתם כבר יודעים. אנחנו רוצים להזמין להקה שבפעם הראשונה ששמעתי אותה פשוט עפתי המוח. מדובר בסופרגרופ הראשונה שלנו לערב, אי אפשר לומר שכולם סופרגרופס הלכה למעשה. אז ככה, אסף פרייס! שהוא פה איתנו, וזה כל כך מדהים שזה גם הוא, שהוא גם כאן, והוא גם האיש הכי אוהב את ון הלן בעולם יחד איתי. צ'אנגו! יורדן, רבותיי, ויגו!